שלום. אהלן, היי, מה העניינים איתי? מה קורה, נואל? בסדר, מה שלומך? בסדר גמור. איך אתה? בסדר, שורדים את הקורונה. שורדים את הקורונה. כן, תקופה מאתגרת, אבל מאוד. נראה שזה הולך לכיוון חיובי. כן, אנשים מתחסנים עם המ... ועובדים ביחס הפוך. חלק מתחסנים, לגמרי. מצד שני התחלואה עולה, אבל אני בטוח שזה בסוף יתפוס אחד את השני, ובטווח של חצי שנה מפה אנחנו נהיה במקום אחר. אין לי ספק בזה. הלוואי, הלוואי. כן. אז אני אתן ככה לאנשים להתחבר. אני חיברתי גם את הלייב הזה לפייסבוק. זה כל מי שנמצא על הפייסבוק מוזמן להצטרף ללינק של הזום, זה נמצא על גבי הפגישה עצמה. ובזום הזה בעצם אני רוצה לתת את הבמה בעיקר לכם, לאפשר לכם לשאול שאלות, וכל דבר שאתם כרגע נתקלים בו, אתם יכולים לשתף גם מה שאתם עושים כרגע, ואם יש לכם איזה שהן שאלות שאתם רוצים לשתף, אז כמובן זה הבמה שלכם. אז ניתן ככה עוד כמה רגעים לאנשים להתחבר. אני רואה שאנשים ממשיכים להצטרף. אני רואה שמיכאל איתנו גם על הקו. מה קורה, מיכאל? שומע? טוב, לא, כנראה שהוא לא שומע. עד שככה אנשים יתחילו להתחבר, אני אשמח לשמוע, נואל, אולי אתה רוצה לשתף באיזה סיטואציה אתה נמצא כרגע, באיזה סטטוס, יש משהו שכרגע, שאתה מרגיש תקוע איתו, משהו שהיית רוצה שאני אדבר, שאני אשתף? האמת שעל הנדל"ן בארצות הברית מבחינת הקורונה כרגע, יש עליות וירידות, ומהצד שלך, מה אתה חושב על זה? זמן טוב להשקעה, מה אתה היית עושה? כמשקיע מתחיל. כן, אז תראה, קודם כל, כרגע המצב הוא כזה שיש מחסור בנכסים, יש עודף של ביקוש ומחסור מאוד גדול בהיצע. והדבר הזה גורם בסופו של דבר לעלייה של מחירים ומלחמות של הצעות, של רכישה. זאת אומרת שזה שוק, רוב השווקים כרגע הם מאוד מאוד תחרותיים, כי אין הרבה סחורה, אין הרבה נכסים שמוצאים למחירה, ואם יש כאלה שהם מוצאים למחירה, אז הם מוצאים במחירים גבוהים ולפעמים יותר ממחיר השוק. מה שכן, יש עדיין הזדמנויות, כל מיני מוכרים כאלה שהם לא מבינים איך השוק עובד כרגע, הם מושפעים מהלחץ שיש מהקורונה, ורוצים לממש כי הם חוששים מזה שהם לא יצליחו למכור בהמשך. אז הרבה כאלה, יש עדיין הזדמנויות של כאלה, ואנחנו מגיעים אליהם גם. אבל בוא נגיד למשקיע המתחיל, אני הייתי ממליץ שכן לקנות משהו כשהמספרים מסתדרים.
אם לא יודע כמה זמן אתה נמצא ברשימת תפוצה שלי, אבל הקצב של הפרסום של הנכסים ירד משמעותית, כי יש פחות נכסים שהם אטרקטיביים, וכשאני מפיץ עסקה, אז היא עסקה שהיא אטרקטיבית, זאת אומרת, המספרים מסתדרים, זה נמצא מבחינת התמחור טוב, יש למוכר מוטיבציה למכור, וזה באמת רגע שכדאי ללכת עליו. אז יש עסקאות, אני בעצמי גם רוכש עסקאות, גם משקיעים רוכשים עסקאות, פשוט זה לוקח יותר זמן לאתר את העסקה הנכונה, ועוד פעם, הקורונה צריך להבין שיש לה תאריך תפוגה, ובפרט שיש עכשיו את החיסון, והמשמעות זה שברגע שזה ישתחרר הפקק ויחזרו לבנות נכסים חדשים, בתים חדשים, אז יהיו הרבה משקיעים כאלה שיושבים על הגדר, וגם אנשים כאלה שנמצאים באיזשהו לחץ כלכלי, לבוא ולרכוש עוד נכסים, וזה בהכרח יעלה גם את ערך הנכסים ואת המחירים. דבר נוסף זה שער הדולר, שאי אפשר להתעלם ממנו. שער הדולר נמצא בשפל היסטורי, עומד היום על 3.21, וזה זמן מצוין מבחינת שער הדולר לבצע רכישות של נכסים בארצות הברית. היחס שקל דולר נשמר לאורך ההיסטוריה ב-10-20 שנה האחרונות, נע ונד בין 3 ל-4 ומעלה, שם היעד גם של המדינה הוא לשמור על היחס הזה כדי לא לגרום לקריסה של היבואנים ולפגוע בשוק הייצוא, ולכן בסופו של דבר הדולר יעלה. ברגע שכל המשבר הזה ישתחרר, זה משהו שאפשר לראות שיש לו השלכה של הקורונה על המטבע. אז זה משהו שגם הייתי לוקח כיתרון של המצב עכשיו לנצל אותו. כשאנחנו מדברים על נכסים שעולים $70,000, $80,000, אנחנו מדברים פה כבר על הבדלים לא מבוטלים של כספים, שיחס בין מטבע 3.2 ל-4 שהיה יכול להגיע לעשרות אלפי שקלים, רק בגלל שער הדולר, ואני ממליץ לנצל את זה. אז לשאלה שלך, הייתי הולך על עסקאות גם היום, הקורונה הוא לא פקטור כרגע, כל עוד המספרים מסתדרים והעסקה מעריכה טוב מבחינת המספרים וה-cash flow, לא הייתי פוסל שום עסקה. מה עוד שזו תקופה שהיא זמנית והיא כמובן תסתיים והמחירים רק יגדלו לאחר מכן. אני רואה שיש עוד אנשים שהצטרפו. ניב, מה קורה? אני רואה שהצטרפת, אתה רוצה לשתף משהו, סיטואציה שאתה נמצא בה, שאלה שיש לך, שאתה רוצה להעלות, משהו באיזה סטטוס אתה נמצא? לא, תודה, באתי להקשיב האמת רק. אוקיי, בכיף. אז אם יש לכם עוד שאלות, נואל או מיכאל, אתם מוזמנים להעלות עוד שאלות. ואני ככה אגע בכמה שאלות נפוצות ששואלים אותי משקיעים בתחילת הדרך. ואחת השאלות שאני שם לב שאני מדבר עם משקיעים, זה ההתלבטות שלהם מה לעשות כרגע. יש להם נגיד סכום מסוים, 200,000 שקל, 300,000 שקל, משהו בסדר גודל הזה, והשאלה שלהם זה האם ללכת על פליפים, האם ללכת על רנטלים, האם ללכת על מולטי פמילי, ואני אנסה לענות על זה. אז קודם כל צריך להבין את ההבדלים בין רנטלים, שזה בעצם שוק השכירות, בתים שאנחנו קונים אותם כדי להחזיק בהם לטווח הרחוק, אנחנו מזכירים אותם לטווח הרחוק. וזאת נישה אחת, שהמטרה העיקרית שלה זה לבנות passive income, זה לבנות איזשהו פורטפוליו, בשאיפה לקנות כמה נכסים כאלה, כדי שזה ייצר לנו הכנסה פסיבית, בצורה די אוטומטית. יש חברת ניהול שמנהלת את הנכסים, מפקידה את הכסף כל חודש, וההתערבות שלנו היא מאוד מאוד זניחה, מאוד קטנה, ולכן זה נקרא passive income, זה הכנסה פסיבית.
זה מתאים למי שרוצה פחות להתעסק באופן ישיר, ופחות רוצה להיות טרוד בטווח הקצר של מה קורה עם הכסף, אלא יותר השקעה לטווח הרחוק, להחזיק את הנכסים באמת לטווח ארוך יותר, וזה יותר מתאים להם. פליפים. אז פליפים, הדעה הרווחת היא שאם אנחנו מתעסקים בפליפים, אנחנו נתעשר בזמן קצר. אז ההנחה הזאת היא של הרבה משקיעים לצערי שחושבים שיש אותה, היא שגויה, כאשר אנחנו משקיעים שקטים. זאת אומרת, אנחנו משקיעים שמתחברים לאיזשהו יזם, שהוא בעצם מנהל את הפרויקט, מנהל את הפליפ, ובעצם אנחנו נהנים מאיזושהי תשואה שיש בסוף הפרויקט. פליפים בעצם זה קנייה של נכס, שיפוץ שלו, השבחה ומחירה שלו. סדר גודל של הפרויקט, האורך זמן של פרויקט כזה, יכול לנוע בין חצי שנה לשנתיים. ומה זה תלוי האורך? זה תלוי במקצועיות של היזם, וזה תלוי בגודל הפרויקט, זאת אומרת ככל שהפרויקט יותר גדול, ככל שהנכסים יותר יקרים, באזורים יותר יקרים, זמן המחירה הוא יותר ארוך. יש לי קולגות שמתעסקים בפליפים במדיאן פרייס, ופליפים שמתעסקים בלוגז'רי, זאת אומרת בתי יוקרה, ושם זה לוקח יותר זמן. מה שנקרא bread and butter של המדיאן פרייס, שזה בתים שעולים במחיר בתים החציוני, כל עיר כמובן יש לה את המחיר החציוני שלה, נגיד אטלנטה זה $280,000, אם אנחנו מסתכלים על השוק המערבי, לוס אנג'לס, סן פרנסיסקו, שם המדיאן פרייס יכול להיות המספרים המחירים כמו מספרי טלפון. אז המדיאן פרייס משתנה בין שוק לשוק, אבל אם אנחנו מדברים על אותו שוק, אז השוק היותר היי-אנד לוקח יותר זמן, ואם אנחנו מדברים על בנייה חדשה, זאת אומרת להקים פרויקט מאפס ולקנות שטח ולהקים, זה גם אני קורא לזה פליפ, כי זה בעצם ליצור יש מאין, אדמה ובונים עליה ומוכרים, זה בעצם גם עסקה של פליפ. זאת אומרת, עסקה שאנחנו נכנסים ויוצאים תוך זמן קצר. זה בעצם פליפ. לאיזה תשואות אנחנו נצפה בפליפ? אז זה משתנה בפרויקט, זה תלוי ביזם, תלוי מה ההסכם שלו עם המשקיעים. והתשואות שם יכולות לנוע בין 10% ל-25%. עכשיו, במאמר מוסגר, ה-25%, כל מי שקופץ ואומר, וואי, איזה תשואה מטורפת, זה לא נפוץ כל כך, אוקיי? זה נפוץ בעיקר בפרויקטים הגדולים יותר, ששם יש יותר בשר, וזה יותר בפרויקטים של בנייה חדשה, ששם הרווח היזמי יותר גדול. מצד שני, שולי הסיכון שם הם יותר גבוהים, אוקיי? אבל בוא נגיד שרוב היזמים, רוב הקבלנים, או מי שלווה אתכם בעסקאות האלה, יכוון לתשואה למשקיע שהוא סדר גודל שהוא בין 10 ל-15%, פלוס או מינוס. ועוד פעם, אורך הפרויקט כמה חודשים. למי זה מתאים פליפים? פליפים זה מתאים בעיקר לאנשים שיודעים שהם צריכים את הכסף הזה בעוד שנה, שנתיים גג. הם יודעים שהם עכשיו נכנסים, ובעוד שנה, שנתיים יצטרכו את הכסף הזה, כי יש להם שאיפה להגדיל עוד קצת את הכסף, את ההון העצמי, עד שהם עושים איתו משהו אחר, לא יודע, קונים בית בישראל, או נכנסים להשקעה אחרת, או צריכים להחזיר כספים, whatsoever. זה יותר מתאים לאנשים שבטווח קצר יחסית, רוצים לייצר תשואה נאה, תשואה שכמו שאמרתי, בין 10 ל-15%. אגב, ברנטלים, התשואה הממוצעת שיש לנו היום, בלי קשר לעליית ערך ואפרישיישן, היא סדר גודל של 8%. ולכן התשואה כביכול על הרנטלים היא יותר נמוכה מפליפים, אבל ההתעסקות כאן היא הרבה יותר נמוכה, הסיכון הוא הרבה יותר נמוך, ובטווח הרחוק
ההתעסקות היא יותר פסיבית, זאת אומרת, המטרה היא לקנות ולהחזיק לטווח רחוק. בפליפים, אם אנחנו רוצים להתגלגל כל הזמן, אז כל פעם צריך להיכנס לפרויקט חדש, ולחכות שהפרויקט הזה יסתיים, ולקוות גם שהכל יסתיים כמו שצריך, ועוד פעם לחפש איזשהו יזם, או להתגלגל עם אותו יזם, אבל אנחנו כל הזמן במרדף הזה של הפרויקט הבא, מפרויקט לפרויקט. ברנטלים זה יותר להחנות לטווח רחוק, והמטרה היא, בסופו של דבר, גם אנשים שעושים כסף בפליפים או בנייה חדשה, היא לייצר איזשהו הכנסה מסוים ואיזשהו הון מסוים ולקנות איתו רנטלים. לייצר הון, לקנות רנטלים. בסופו של דבר, עושר אמיתי, wealth אמיתי, העשירים, כולם מחזיקים בנדלן. רק להתגלגל מפליפים לא מייצר מזה שום דבר, זה מייצר כסף וירטואלי, ואם כל פעם מגלגלים את כל הכסף לפליפים ופליפים ופליפים, בסוף יכול להיות פרויקט אחד, ככה מפוצץ את כל הכסף שצברנו, וזה מאוד מסוכן. ולכן כדאי תמיד לחשוב על אפיק של הכנסה פסיבית, במקביל להכנסה יזמית, אם זה אפשרי. אם זה לא אפשרי, אז לחשוב איזה מאלטרנטיבות יותר מתאימה. ואופציה נוספת שיש, אני רואה הרבה יזמים עובדים עם מולטי פמילי. מולטי פמילי זה בעצם מתחמי דיור, שבעצם לוקחים בניין, הרעיון הוא זה לקחת בניין מגורים, או שהוא כבר סטאבלייזד, זאת אומרת, או שהוא כבר מיוצב עם 85% ומעלה אחוזי תפוסה, זה בניין דירות שיכול להיות בו מ5 דירות ומעלה, ובדרך כלל מדברים על עשרות דלתות, ולפעמים גם מאות דלתות, והרבה אנשים שותפים בעסקה הזאת, דרך אגב גם בפליפים. בפליפים בדרך כלל יש כמה שותפים שנמצאים באותה סירה, זה כמו סוג של קבוצת רכישה שיש בישראל, שנכנסים לאיזשהו פרויקט. זה דבר מולטי פמילי, שזה רק שילוב של רנטלים ופליפים ביחד, המקצועיות שם היא יותר גבוהה, וצריך שם יותר ניסיון של היזם בתחום הזה. שם בעצם יכולות להיות תשואות מאוד גבוהות יחסית לאלטרנטיבות האחרות, כי הוא משלב גם רנטלים וגם פליפים, ובגלל שמדובר במתחמי דיור גדולים, ככל שהם גדולים יותר, ככה הסיכוי להשבחה הסופית יותר. הרעיון הוא בסופו של דבר במולטי פמילי, זה, בוא נגיד, הרעיון שבו אנחנו נייצר את הצורה המקסימלית, זה ניקח מתחם שיש בו בעיה, זאת אומרת, או שיש שם הרבה דיירים שמשלמים מתחת למחיר השוק, או שיש בעיות עם הדיירים, או שיש בעיות עם החברת ניהול, או שכל המתחם דורש, כל הבניין דורש שיפוץ מסיבי. כך או אחרת, מה שיקרה, השווי של המולטי פמילי יעלה כאשר שכר הדירה יעלה. זאת אומרת, מי שרוכש מולטי פמילי מסתכל על התוכנית העסקית, כמה כסף הוא מייצר, ולפי זה נגזר השווי. בניגוד לסינגלים, בפליפים רגילים של סינגלים, שם הערך נגזר לפי מחירות של בתים בסביבה. מולטי פמילי נגזר לפי הכסף שהוא מייצר לנו. ולכן אם לקחנו מתחם והצלחנו להעלות את שכר הדירה ולהעלות את הצורה השוטפת, כך גם המכפלות של המחירה שלו. ולכן ככל שהנכס, ככל שהבניין יותר עם פוטנציאל להשבחה, ככה התשואה תהיה יותר גבוהה. במולטי פמילי אנחנו מדברים על פרויקטים שהם כמה שנים לפחות, בין 3 ל-5 שנים בדרך כלל, כדי לעבור את כל הסייקל הזה של ה-value add, כדי להשביח ולמכור ולהראות יציבות, אבל בתום 5 שנים התשואות שאפשר להגיע לשם הוא דומה לפליפים פלוס פלוס. זאת אומרת, אפשר להגיע שם לתשואות שהן יכולות לנוע בין 15 ל-20%, בטווח של 5 שנים, אבל גם שוב, יש פרויקטים שלא מצליחים, והם גם יכולים להיחשל, וצריך להבין את זה שבמשך התקופה של הפרויקט לפחות נהנים מאיזשהו תזרים, בניגוד לפליפים שאין שום דבר בתקופה הזאת, תקופה של אי ודאות, שמים את הכסף ומקווים שהוא יחזור. חיסרון נוסף זה שאתם תלויים ביזמים מאוד, ותלויים במשקיעים אחרים, כי כולם שותפים לפרויקט הזה. אז זה בעצם ההבדל בין ההשקעות, וזה מתאים למולטי פמילי יותר לאנשים שמחפשים השקעה לטווח שהוא בינוני,
להתגלגל עם הכסף לטווח שהוא בינוני. אני דרך אגב מלווה משקיעים בתחום של הרנטלים, זה ההתמחות שלי. בעצם המטרה היא לבנות איזושהי תוכנית עסקית, זה מה שאני עושה עם כל משקיע, בונים איזושהי תוכנית עסקית ארוכת טווח, כדי לייצר passive income portfolio, כדי לייצר הכנסה פסיבית. אנחנו מסתכלים לא בטווח של שנה, שנתיים, שלוש, אנחנו מסתכלים בטווחים רחוקים יותר, 5, 10, 15, 20 שנה, ועושים איזושהי סימולציה באקסל כדי לבנות איזשהו פורטפוליו, ולראות מה passive income, ההכנסה פסיבית שתהיה לנו בעוד 15-20 שנה, כתוצאה מרכישות של ריבית דריבית מהנכסים האלה. אני רואה שהצטרפו אלינו עוד אנשים, ואז אני אשמח ככה לראות אם יש לכם איזשהם שאלות נוספות, משהו שהייתם רוצים שאני אדבר עליו. מי זה זנג? מיקרופון שלך פתוח. שומעים טלוויזיה אבל לא שומעים אותך. טוב, אז חבר'ה, אם אין לכם שאלות נוספות, אז אני אגע בעוד איזושהי שאלה שנפוצה ממשקיעים, וזה בעצם איזה סיכונים יש לנו כאשר אנחנו מחזיקים נכס מניב בארצות הברית. אז קודם כל כתבתי על זה מאמר שלם באתר, masaranogroup.com, אפשר לגשת ולקרוא את המאמר השלם, אבל בגדול, מה הסיכונים שיש לנו כאשר אנחנו מתעסקים בנכסים של רנטלים? אז זה מתחלק לשלושה בעצם. הדבר הראשון, הסיכון, כן, שיכול להיות בהחזקה של רנטלים, זה הפתעות של כל מיני שיפוצים למיניהם ועבודות תחזוקה. אוקיי? כל מיני דברים שיכולים להיות לנו לאחר הרכישה של הנכס, והפתעות. פתאום צריך להחליף את הגג, פתאום צריך להחליף את המזגן, פתאום הצנרת משהו שם מתפוצץ, ויכול להיות פתאום הוצאה של כמה אלפי דולרים. עכשיו, הפתעות תמיד יכולות להיות, אבל כשאנחנו באים לרכוש נכס מניב בארצות הברית, אנחנו עושים איזושהי בחינת מצב, עושים איזשהו אינספקשן, כדי לראות מה מצב הגג, מה מצב הצנרת, מה מצב מערכת המיזוג, כדי למזער כמה שיותר נזקים. האם עדיין יכולות להיות הפתעות? כמובן שיכולות להיות הפתעות, ואלה בעצם הסיכונים. לצורך העניין אנחנו יכולים להעריך שהמערכת המיזוג היא כרגע בת 8 שנים, אנחנו יכולים לראות את זה לפי הסטיקר שיש על המזגן, ואנחנו יודעים שמזגן תקין יכול להיות לעבוד כמו שצריך בין 10 ל-15 שנה. יכול להיות שהוא יתקלקל בשנה התשיעית, ויכול להיות שהוא יחזיק 15 ולפעמים גם 17 שנים. אנחנו לא באמת יכולים לדעת, אבל אנחנו יכולים להיערך לזה, למה יכול להיות לנו. זה בעצם אחד הסיכונים שיש מההפתעות. אם המזגן מתקלקל וצריך להחליף אותו, והוא לא ניתן לתיקון, או שהתיקון מאוד יקר, נצטרך להוציא עכשיו מהכיס סכום של כמה אלפי דולרים כדי להחליף את המערכת מיזוג. אז זה בעצם משהו שהוא הוצאה שהיא יכולה להיות הפתעה שלא נערכנו אליה. אבל אנחנו יכולים למזער את הנזקים האלה. הדבר השני שיכול להיות לנו מבחינת הסיכונים, זה חברת ניהול לא טובה. חברת ניהול לא טובה יכולה להרוס לנו את העסקה. יכול להיות שיש לנו עסקה באזור פצץ ומספרים מצוינים, חברת ניהול כושלת תהרוס לנו את העסקה. העסקה הזאת תהיה פשוט לא מוצלחת. וזה משהו שאנחנו יכולים, כמובן, אם אנחנו עובדים לבד, וזה פעם ראשונה שאנחנו עושים, צריך לנקוט במשנה זהירות, לא לעבוד עם כל חברת ניהול, רק חברות ניהול עם המלצה, אחרי שראיינו כמה חברות ניהול. או שאתם עובדים עם מישהו שיש לו כבר יחסים עם חברת ניהול, כבר הרבה שנים, ואתם סומכים עליהם, ואתם יכולים להיעזר בעצם באנשי הקשר שלהם. אז זה סיכון נוסף שהוא קיים, והרבה מאוד משקיעים, אתם תראו בקבוצות של הפייסבוק למיניהם, הרבה מאוד משקיעים שנכוו מאוד קשות מחברת ניהול לא טובות, ולכן הם מגיעים למצב שהם צריכים למכור את הנכסים, והם הרבה פעמים מוכרים אותם בהפסד, כי הם רק רוצים להיפטר מהנכס, וזה נורא עצוב,
בגלל זה צריך חברת ניהול לשים על זה דגש מאוד מאוד גדול. וזה סיכון דרך אגב שאפשר למזער אותו כבר בהתחלה. ועוד סיכון אחרון בקטגוריות זה דיירים לא טובים, אוקיי? דיירים לא טובים לרוב זה hit or miss, אוקיי? באזורים שעד ה-median price יכול להיות ניפול על דיירים שיהיו טובים, מצוינים, יהיו איתנו שנים רבות, לא נשמע מהם שום דבר והכל יתקתק כמו שעון. יכול להיות אבל דיירים שאנחנו לכאורה עשינו להם את האפליקיישן, נראה שהם תקינים, נראה שהם בסדר, אבל בסופו של דבר הם מפגרים בתשלומים, הם נכנסים לבעיות כלכליות, הם לא שומרים על הנכס, ובסופו של דבר אפילו צריך להגיע איתם למצב של פינוי, מה שנקרא eviction, תהליך משפטי שאורך סדר גודל של חודש והם בחוץ. זה לא שאנחנו נתקעים דיירים ולא יכולים לפנות אותם. אגב, הקורונה מאוד השפיעה על כל תהליך האביקשנים והוא התארך משמעותית. נתנו הערכות לדחות אותו עד לסוף דצמבר, ועכשיו דיברו על סוף ינואר, כך שזה מעכב את כל התהליך של האביקשן. אז נועל בהקשר לשאלה שלך, הקורונה משפיעה בשוק השכירות על כל נושא של הפינוי של הדיירים. זה מאוד מעכב את הפינוי במקרה של דיירים שהם לא משלמים, אבל עכשיו הממשל הוציא הנחיה שהולכים לשחרר טריליונים של דולרים בגלל המקרה הזה ולשחרר כספים ואביקשנים שנתקעו. אבל דיירים לא טובים יכולים לפגוע בנכס, יכולים לגרום לזה שיש אביקשנים וזה הוצאות משפטיות, הוצאות כלכליות ויכולים לפגוע לנו בצורה. זה לא שדיירים יהרסו לנו לגמרי את העסקה וזו עסקה שלא נוכל לצאת ממנה. דיירים לא טובים באותה שנה שנצטרך לבצע אביקשן, במקום שהתשואה שלנו תהיה 8%, באותה שנה יכולה לרדת ל3%, כמו תיק מניות שבשנה אחת יכול להיות פתאום נמוך, שנה אחת יכול להיות יותר גבוה, גם כאן, האביקשנים, הדיירים ישפיעו על זה. עכשיו, הסיכון זה לא שהעסקה הזאת נזרקה לפח ואיבדנו את כל הכסף שהשקענו, אלא זה פשוט מאוד סיטואציה שבה התשואה שלנו תשחק באותה שנה, זה סיכון שהוא קיים, וצריך להבין אותו לפני שנכנסים שזה חלק מהביזנס, שזה יכול לקרות, ואם זה לא קרה שנה 1, 2, 3, 4, 5, בשנה שישית זה יכול לקרות. זאת אומרת, זה משהו שיכול לקרות. מה הקצב של זה? זה מאוד מאוד תלוי. ככל שנלך לאזורים שבהם הבתים נמכרים במחירים יותר זולים, ויש שם פשיעה יותר גבוהה, כמות האביקשנים, הסתברות לכמות האביקשנים תהיה פשוט יותר גדולה. וככל שנכנסים באזורים יותר יקרים, כמות האביקשנים, ההסתברות לאביקשן תהיה יותר נמוכה. זאת המשוואה שקיימת, וזה בעצם סיכון נוסף. אז אלה בעצם השלושה סיכונים העיקריים, בסך הכל יש 6 סיכונים, מי שמעניין אותו לראות את המאמר המלא יכול להיכנס לאתר שלנו masaranogroup.com ולחפש בשורת החיפוש סיכונים, ואפשר לראות שם את המאמר השלם והרצאה שלמה שהעברתי בנושא הזה של הסיכונים. אז זהו להיום, זה בעצם פינת השאלות ותשובות שאני אנסה לתת את הבמה הזאת לכם אחת לחודש, כי מדי שבוע אני מעביר לייבים על נושאים שונים, ואחת לחודש אני אפתח פינה כזאת של שאלות ותשובות, שזה מתאים גם למשקיעים מתחילים בתחילת דרכם, גם למשקיעים מנוסים, גם לסטודנטים של הקורס שלנו. כל מי שיש לו שאלות מוזמן לעלות כאן ולהעלות את השאלות. כל מי שנמצא על הלייב והוא לא הוריד את המדריך שלנו, אז הוא מוזמן להוריד, יש קישור להורדה של המדריך כאן בלייב, שאפשר לראות, להוריד את המדריך ותקבלו בהמשך גם סרטונים נוספים, טיפים ולייבים נוספים שהוקלטו וישלחו אליכם למייל. בנוסף, כל מי שמתעניין בקורס הדיגיטלי, אני יצרתי קורס דיגיטלי שזה בעצם 6 השנים של הניסיון שיש לי בתחום של נדל"ן המניב, כל מה שיש לי בראש, הכנסתי אותו לתוך קורס דיגיטלי, מעל 30 הרצאות מוקלטות, עם משימות, שלב אחרי שלב, כל מי שרוצה לעשות את זה בעצמו, זה בהחלט אפשרי, ויש קורס שאפשר להירשם, אפשר להתרשם ממנו, יש גם קישור על הלייב הזה, אפשר להיכנס לקישור, להסתכל על הסילבוס, וכמובן, אם יש לכם שאלות, מוזמנים לשאול. אז זהו להיום,
שיהיה לכם המשך ערב נפלא, כמה שאפשר, לא לקחת את הסגר הזה יותר מדי ללב, נקווה שהוא יעבור במהירות, ושיהיה לכם המשך שבוע נפלא. תודה. תודה רבה, איתי. בכיף, להתראות.